זאת התמונה. זאת התמונה שדרכה הצלחנו להגיע אליו. תמונה אחת, ובה שוטר, מצולם מאחור, נוהג בנחישות ובקור רוח, מספרת סיפור של גבורה והצלת חיים של עשרות אנשים, בהם עדי ושירל. שלום. עדי, מה קורה? איזה כיף לראות אותך. השוטר הוא רמו סלמנו זייל, חוקר ממשטרת שגב שלום, שבאותה שבת הגיע למשמרת רגילה בתחנה, ולבסוף היה עסוק בדבר אחד, חילוץ בליינים מהתופת. אני חושב שאין מילים כאילו לתאר את מה שהוא עשה בשבילנו שם. זה הבן אדם שהציל לנו את החיים. התפקיד שלנו בתור שוטרים להגן עליכם, לשמור עליכם. בוודאי. כל בן אדם אחר היה יכול להרים ידיים ולהגיד אני לא נכנס לתופת הזאת, אבל הוא בחר לבוא ולהציל כמה שיותר אנשים. את התמונה הצילם עדי במהלך המנוסה. אתמול אחרי שהצליחו לאתר אותו על סמך אותה תמונה, רמו נפגש לראשונה עם עדי, שיראל ובני המשפחה שלהם. המלאך שלנו. ראינו בחדשות כאילו כל מיני שוטרים שהתראינו וחילצו אנשים ואמרנו זה לא הוא, זה לא הוא, זה לא הוא, זה לא הוא. ואז אח שלי בפוקס לא יודעת איך הוא הצליח להגיע, הוא הצליח להגיע לכל כך הרבה אנשים מתמונה שעדי צילם ברכב מאחורה, כאילו רואים לו רק את העורף, רק את הראש, הוא הצליח להגיע. אין לי מושג איך, אבל פשוט הצליח להגיע אליו. שוטרים שזיהו את זה ישר התקשרו אליי. כשהחל הירי, עדי ושירל נסעו בכיוון שהשוטרים אמרו להם. מהר מאוד הם נאלצו לצאת מהרכב כי לא היה לאן לברוח. במשך 3 שעות הם התחבאו. התחבאנו מתחת שיח אזור השעתיים שלוש, עד שראינו חבר'ה שגם מהמסיבה הלכו לכיוון לעלות מהוואדי. שם היה להם חברים שחיכו להם עם רכב וזה. אז אמרו לנו, תבוא איתנו, ננסה לצאת מהשטח. ואני אומרת לעדי, בואו נחכה לרכב אחר, לא נעלה איתם. ואז... למה לא עליתם עם הרכב? תחושת בטן. ובדיעבד? בדיעבד, הרכב הזה עשה פנייה לא נכונה, ונתקע עם חוליית מחבלים, ושלושה מהם הרוגים, ושניים חטופים. יש כמה שעות הייתי לבד? עד שבשעה לקראת 11, רצתי בזיגזגים תוך כדי שיורים עליי לכיוון הגבעה קטנה, שם היו בין 10-15 אזרחים גם כן, שנתנו לי גם מים, ואז אמרתי להם בואו איתי, דבר ראשון שחיפשתי זה רכב. הדבר ראשון, משום מים היה רכב ג'וק, ניסן, דלת פתוחה, קפצתי פנימה, היה מונע, דלק מלא, וביקשתי מכולם לעלות, מי שיכול לעלות עלה איתי, מי שלא, אז ביקשתי מהם שהם שיחו עם הנחל, או שיתחבו, ואני חוזר. אז היו, ככה עשיתי חילוצים. רמו הגיע עם הרכב שלו, ואנחנו פשוט מעמסים איזה 8-10 אנשים כאילו ברכב, ואנחנו פשוט נוסעים, אלא לא נודע. החילוץ של עדי ושירל היה אחד מיני רבים של רמו, שלא היסס לרגע לחזור שוב ושוב לשטח האש, והכל בעזרת רכב ניסן ג'וק, שמצא במקרה. אני לא משאיר אותו שם, אני שם אתכם ואתם שיחו רק. תמצאו מהיותר, חייבים לחזור. לאן לרוץ? יש שם מחבלים, תזרו להם עכשיו, אנחנו נרוץ לשם. יש שם הרבה נשים. אתה תשאיר פה, אל תלך. בוא, אנחנו נמשיך ברגע, אנחנו נרוץ. הנהג של אותו רכב, חי. 4 ימים אחרי זה התקשרתי אליו, הוא ענה לי, זה הייתה מסגרת מעגל. אמרתי לו, בזכות זה שהשארת לי רכב מונע עם דלק מלא, ניצלו חיי רבים. ופגשתי אותו בתחנת אופקים, הוא חיבק אותי. יש פה עוד הרבה מפגשים שאתה צריך לעשות כנראה, לא? כן, אני אשמח. בשבוע שעבר החליט אייל, האח של שירל, לנסות לאתר את אותו שוטר שהציל את אחותו ורבים אחרים. ברגע שהתמונה עלתה לפייסבוק, היה כבר מי שזיהה את העורף של רמו. אם יש אפשרות מכאן להעביר מסר, הבן אדם הזה צריך לקבל את איתור המופת. הבן אדם הזה, כמו שהוא הציל את אחותי ואת עדי, ועוד 18 אנשים אחרים, הבן אדם הזה צריך לקבל את איתור המופת. נוסף על שירל ועדי, יש עשרות בליינים שיודעים עכשיו מי השוטר שהציל את חייהם.